שלום לכולם, אני רוצה לעשות היום וידאו שהוא לא מתכון, אבל מאוד קשור למטבח, וזה וידאו לדבר הזה. כן, הדבר הזה, אני חושב שבהרבה מקומות ובהרבה בתים ראיתי שאין את זה, וזה דבר סופר שימושי, שהוא כל כך שימושי שאמרתי אני חייב לעשות על זה וידאו, כדי שכולם ידעו שיש את הדבר הזה, שאפשר לקנות אותו ושהוא כל כך שימושי. עכשיו, מה זה? זה בעצם מברשת עם שערות כאלה לניקוי של סירים. עכשיו, אם אנחנו משתמשים, יש לנו נגיד סיר שיש בו כל מיני דברים שנדבקו, זה סיר נקי, סליחה, מחבת נקי. אבל אם יש לכם מחבת שנדבקו בו כל מיני דברים של שומן במהלך הבישול ולכלוך, עכשיו, אם אתם משתמשים בדברים כאלה, הם אחר כך הופכים להיות פשוט מגעילים, וכל הלכלוך נשאר עליהם ואי אפשר להשתמש. זה נראה לא טוב. גם אם משתמשים בכאלה, אוקיי, אומרים אפילו זה קצת, יש לו קצת לכלוך שנשאר, וגם כאלה. עכשיו, אפשר להשתמש בהם בסוף, אבל להוציא את רוב השומן, אנחנו יכולים מזה, וההבדל בין זה לבין אלה, זה שזה מאוד מאוד מתנקה בקלות. זאת אומרת, השומן נשאר פה בקצה, והשערות האלה וכל הלכלוך של האוכל פשוט יורדים בקלות ששוטפים אותם במים. אז אתם שמים קצת ככה, מראה לכם איך זה נראה, רואים? ככה זה עובד. מנקים ממש בקלות מחבת עם הדבר הזה. עכשיו יש את זה בכל מיני חנויות של כלי בית, אפשר גם להזמין את זה באינטרנט, ממש ממליץ על זה. אני לא אשים קישור לאיפה אפשר לקנות, או את השם של הדבר הזה שאתם יכולים לחפש אותו נגיד באמזון, אבל יש את זה גם לא רק באמזון, יש את זה גם במקומות אחרים. סופר שימושי, סופר עוזר לניקיון של כלים במטבח, הרבה פחות לכלוך, הרבה פחות ניקוי לאחר מכן. אז זהו, המלצה מאוד חמה על המוצר הזה. תודה על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.